אל תסתכלו למצלמה, חבר'ה, בלבור. שלוש, שתיים, טקסט. אחרי שנים של דעיכה, צפת מנסה לשנות את פניה, או בעצם את תדמיתה. השחקן גיא זוארץ הצטלם לקמפיין שאמור למתג את העיר כמוקד תרבות. זוארץ יהיה בשנה הקרובה הפרזנטור, היצגן של העיר. מחכים לכם בצפת. יש סמטאות שמזכירות את ירושלים. הולך אני מרגיש ביוון. כאילו, וזה הכל כאן. יש לה כל מה שצריך, מזג אוויר קריר בימי קיץ, סמטאות ציוריות, טיפוסים ססגונים ומורשת בת מאות שנים. בשנות ה-60 היא הייתה מוקד עלייה לרגל בעבור הבוהמה, אבל בשנים האחרונות צפת דעכה. העזובה השתלטה והאוכלוסייה שנמצאת באשכול 3 במדד החברתי-כלכלי ידעה עזיבה גדולה, בעיקר של חילונים. חוץ מהרחוב הזה יש צפת אחרת. חצי מצפת נתמכת על ידי עמותות, וחצי צפת, מי שעמיד, לא נשאר בצפת. צפת שבשנות ה-60 וה-70 המוקדמות הייתה העיר של בוהמה והרבה מאוד פריחה אומנותית, הלכה ודעכה עם השנים. אתה חושב שאתה יכול לשנות את העניין הזה? תראה, אני כל פעם שאני מגיע לצפת ואני מסתובב כאן בסמטאות האלה שאתם רואים, אני אומר לך, אני מתרגש. אתה רואה את היופי. זה מרגש וזה גורם לך לחשוף את זה, לרצות שיגיעו לכאן עוד אנשים. אנחנו לא צריכים לשנות משהו. כמובן יש לשפר, אבל צפת זה מקום מקסים, נפלא. אם 40% התחרדות, אז זה בסדר. נקרא לך התחרדות? לא יודע. יש להם ממה לפחד? לחילונים? בכלל לא. העיר פה לא חילונית. יש פה אולי 20% חילונים, אבל יש פה 50% מסורתיים שהם גם צורכים את הפסטיבלים האלה בסוף. חודש יערך כאן בפעם הראשונה פסטיבל הלדינו, ניסיון לשחזר תרבות שכמעט נשכחה ויש בו מורשת של שפה, אוכל ומוזיקה. הלדינו זה הבית שלי, זה המשפחה שלי, זה סבא וסבתא. דופרים לך את זה לאוזניים ולפה, אני מאוד מאוד מחובר לזה. אמהות הרדימו את הילדים בלדינו, וכולנו אכלנו אוכל ספניולי של גולי ספרד שעברו דרך איטליה ויוון וטורקיה. את זה אנחנו מביאים עכשיו לצפת, מחזירים לצפת. זו ריצה לטווח ארוך. רק בעוד עשור, אולי אפילו יותר, יהיה אפשר למדוד את הצלחת המיתוג מחדש של העיר שמנסה לשוב למקום בולט על המפה הארצית. מסע הפרסום נוצץ ככל שיהיה, הוא צעד קטן בדרך ארוכה.